מי שאני סוחר מן את הדירה, יש לו עוד איזה 5 דירות, והוא אדם עשיר לכל הדעות ונהדר, ואני מברך אותו שהוא מוכן להזכיר את דירתו היפהפייה, במחיר ששווה לי, ולכן גם אחרתי את הבית שלי, ואתה בעצם גורם לאנשים כמוהו להסתלק מהשוק, ואז הם ימכרו, ואז אני לא אוכל לזכור, אני אהיה חייב לקנות, אני לא רוצה לקנות, אני רוצה להשקיע בשוק ההון. לא, אתה מייצר פה עיוות, אתה אומר, לא נכון. כן, אתה אומר, אני יכול לייצר פה עיוות, לתת לך איזשהו הון, שהמיסוי עליו, אני לא אומר תעשה עליו מיסוי אחר, תעשה עליו מס הכנסה רגיל, למה יש עליו 10%? למה יש עליו 10%? מה זה שונה שהוא עכשיו קנה 100 בתים, מייצר מהם אחלה הכנסה, עשה עליהם כבר צועה של אני לא יודע כמה אחוז ממה שהוא קנה אותם. מדהים. למה 10% מס? שיהנה. למה? לא, למה אני מקים חברה, בוא נעשה, ולי מוציאים את חוק, איך זה נקרא? חוק הרווחים הכלואים. אני צריך לשלם מס מעל 750,000 שקל רווח, והוא יכול לייצר את אותו הכנסה ממה שהוא עושה, ולשלם 10%. אני מסכים איתך שזה לא הוגן, המיסוי בישראל על מקרקעין ועל הכנסה מעבודה, היא דבר מעוות לחלוטין. אבל זה לא יפתור את משבר הדיור. משבר הדיור נובע מזה, אתה אמרת את זה בעצמך, יש בעיית היצע. זה לא שיש בעיה של משקיעים. לא צריך לבוא ולהיות זליחה, שכל פעם נאשים את המשקיעים. לא, המשקיעים הם חלק מהפתרון, הם לא חלק מהבעיה. מה שחסר לנו זה דירות. ודירות יורידו את מחירי השכירות, את מחירי הקנייה, את כל הדברים. אם עיריית תל אביב, עיריית גבעתיים, עיריית רמת גן, עיריית ירושלים, יהיה להם תמריץ לאשר בתים חדשים, אתה פתאום תראה שההיצע גורם לזה שהמחירים ירדו. וזהו. מה קורה, תמיר? מה קורה? אז אנחנו נמצאים פה כמה ימים אחרי סוף המלחמה עם איראן, ובתוך הדשדוש האינסופי עם עזה, וככה בהתלבטות שלנו על מה אנחנו רוצים לדבר, שלי עם עצמי כי אתה לא עזרת לי, אז אני תוהה לעצמי עוד פעם שיחה על איראן, עוד פעם שיחה על עזה, אבל הפער האינסופי שיש בין הדברים המדהימים שקרו באיראן, לבין הגועל נפש שקורה בעזה, שנכנסים אנשים על פומה משנת אני לא יודע איזה, וזורק להם מחבל רימון לתוך הפומה, ורוצח שם 7 חיילים, לא זוכר את המספר, הוא בלתי נתפס. בלתי נתפס שאנחנו בכלל נמצאים שם בפנים. אפשר להיות בחוץ ולנצח את המלחמה כמו גדולים במצור אמיתי. זה פשוט, אני לא מבין מה אנחנו עושים שם בפנים. אתה יודע, משה פייגלין אמר את זה הרבה לפניי, אבל כל כך פשוט להשמיד אויב שנמצא כל כך קרוב אליך, כשם שהוא מהווה סיכון עליך, אתה מהווה סיכון עליו, אבל די מצור. אתה סוגר להם מים, חשמל, גז, דלק בעיקר, כל הסיפור הזה של המנהרות הרמונה על ידי דלק, וזהו, ונגמר. איך התוכנית הזאת עובדת? כשהעולם אומר לך, לא, נו, אסור. מה קשור עולם? אני אומר להם, אתם אוספים את האוכל פה, בנקודת חלוקת מצרכים כזאת וכזאת. וזהו. ולא, מפה, אתם מהאמריקאים חוזרים חזרה לעזה. אתם פשוט פה, ומי שרוצה לקבל אוכל, נשאר פה במחנה פליטים, פה בחולות, איפה שאנחנו יודעים שנקים מחמאס, אנחנו עוברים בן אדם שרוצה להיכנס ולקבל סיוע הומניטרי, מצליבים אותו מנתונים של השב"כ, ונגמר הסיפור. ומי שלא רוצה לבוא, ומי שלא רוצה לעבור את הבידוק הזה של שב"כ, שימות. כזה פשוט. שימות, שנייה. למה לא עושים את זה? למה לא עושים את זה? אולי לא רוצים לנצח, אני לא יודע. זה שאלה אמיתית. שאלה אמיתית, אני שואל אולי את לא הדבר הזה רוצים לנצח. כל הזמן. אני כמעט בטוח שלא רוצים לנצח את המלחמה הזאת, מאיזושהי סיבה. אם היו רוצים לנצח אותה, יש מה שאתה אומר זה דבר אחד. תמיד אפשר לדבר על חטופים, אתה יודע? כאילו, אז לא עושים את זה בגלל החטופים. רגע, מה, תסלח לי, אבל בשביל 20 איש שעדיין בחיים, סליחה שגופות אני לא מחשיב פשוט, בסדר? כאילו, אני לא חושב שגופות שוות יותר מאשר חייל שלנו. הרי בסוף חיילים שלנו יוצאים לכל מיני מבצעים להצלת גופות. אני לא בטוח שאם היו נותנים לי פקודה לבוא ולהציל איזושהי גופה, הייתי חושב שזו פקודה מוסרית. יכול להיות שהייתי עושה אותה. אבל זו פקודה מוסרית לסכן חיילים בריאים בגופם ובנפשם בשביל גופה, כל כמה שקבר ישראל זה חשוב. אנחנו צריכים לתת לאויב שלנו תמריצים להביא לנו את הגופות האלה ואת החטופים האלה על מגע של כסף או על, אתה יודע, בג'יפ לנד קרוזר חדש, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים שיהיה להם אינטרס לא להביא את הגופות ולא להביא את החטופים. אז מה אנחנו מפספסים? הרי אנחנו כבר חיים את הדבר הזה מעל 1.5 שנה, כולם מכירים את כל ההסברים, כל התירוצים. בוא נגיד את האמת, אם היה פה עכשיו ממשלת בנט, היו ממררים לו את חייו עד כלות. לא היה יכול לצאת מהבית, ואיכשהו אנחנו נמצאים במצב הזה, ויש פה עכשיו ראש ממשלה שבא ועומד וכאילו מדבר על, הצלחתי לעשות באיראן, באמת דבר מאוד יפה, מהצד השני, אני עדיין באופוריה מאיראן. כישלון
נורא בעזה, כישלון נורא בעזה, ולא משנה מה. סמוטריץ' שהודיע, אנחנו עוד פעם עוצרים עכשיו את הסיוע, כי חמאס משתלט עליו. מה, אתה מגלה את זה כי בנט עשה ציוץ, אז אתה מגלה שעוד פעם חמאס ישתלט על הסיוע? משהו שם לא מסתדר. משהו שם פשוט לא עובד. אני אגיד לך מה, אתה בעצם בא ואומר פה משהו בין השורות, בוא רגע נחשוף אותו. אתה אומר בין השורות, אם בנט היה ראש ממשלה היום ממראים לו את החיים. מי הם ממראים לו את החיים? בין השורות, התכוונת להגיד, ערוץ 14. לא רק. כל הימין באופן כללי. מי זה כל הימין בתקשורת בדיוק, שאתה מדבר עליו? זה גם הממשלה, זה גם ערוץ 14, זה גם גלי ישראל, גם כל הפעילי טוויטר האלה, לא משנה. אני, כאילו, בסוף תחשוב מה קרה כאן. אבל זהו, לא, זה ערוץ 14. לא, אבל יש לזה הרבה השפעה. וגלי ישראל. יש לזה הרבה השפעה. אבל תפסיק לספור אותם. זאת אומרת, היום לערוצי תקשורת עצמאיים, שבסוף, נגיד, סתם, דניאל דושי, בסדר? אדם שבהגדרה שלו את עצמו, פר ולחלוטין. מי האנשים שהוא מביא? ימין. ימין. ברור. ימין. עכשיו, אני שואל אותו, למה אתה מביא ימין? אז הוא אומר, כי השמאל לא מוכן לדבר, וזהבה גלאון סירבה לבוא, וזה וזה וזה. התשובה היא אמיתית, כי הרייטינג הוא בימין. ואז אתה אומר לו, אבל רגע, כי אתה פופוליסט במובן הטוב, כי אתה מחפש את הקהל, והקהל נמצא בימין. בעצם צריך להפסיק לספור כל כך את ערוצי התקשורת המוסדיים, 14, גלי ישראל, גלי צהל, כל אלה, די, חלס, נגמר, מת. גם פירמידת הגילאים בישראל היא כל כך נראית כמו פירמידה אמיתית ורגילה, שבעצם הזקנים, אנשים בני 50 פלוס, בני 60 פלוס, הם פלח כל כך קטן מהאוכלוסייה. אין שם אלקטורט, זה יאיר גולן וכל החבר'ה שלו הם כולם פנסיות. לא פנסיות תקציביות, לא תקציביות, פשוט אנשים מבוגרים. וזה מעט מאוד אלקטורט. העם נמצא, העם במובן הזה של צעירים, צעירות, זה נמצא בימין. והחבר'ה הצעירים האלה, נחש מה, הם מקשיבים לפודקאסטים ביוטיוב, בספוטיפיי, בכל הפלטפורמות האלה. לי יש מעל 2 מיליון האזנות לחודש. כאילו, רבק, כאילו מה... שזה, דרך אגב, דבר מטורף. למה זה מטורף? דרך אגב, זה עשירית? רגע, אני אגיד לך למה. מערוץ 14. כי פעם קודמת בן אדם אחד. היית אצלי לפני פחות משנה, ואז המספר שאמרת בלייב היה 500,000, אני חושב. זאת אומרת, אז היית פי כמה על תחילת המלחמה, ועכשיו אתה כבר פי 4 על המספר שאמרת לפני כמה חודשים רק. אבל העם נמצא שם. זה בדיוק מראה את זה. זה מראה שהעם פשוט רוצה לצרוך את התקשורת שלו בדרך אחרת, רוצה לצרוך את המידע שלו בצורה אחרת. ולכן אני לא סופר את כל הערוצים האחרים, ולכן, כאילו, מה זה לא סופר? הייתי מאוד שמח אם הייתה מהפכה בשוק התקשורת, מה שקרי מבטיח ומבטיח ומבטיח. אני בפעם האחרונה שדיברנו, עוד הייתי חבר מועצת הרשות השנייה, אבל בגלל שראיתי ששום דבר לא קורה שם, אז התפטרתי. אני לא מוכן להיות במקום שמחלל את הזמן, את האנרגיה שלי, מגביל אותי מבחינה של רגולציה, ולא להשפיע ולא לעשות כלום. אני לא מוכן להיות במקום כזה פשוט. ואני חושב שראוי שאולי אם דבר אחד הממשלה הזאת תספיק לעשות עד סוף כהונתה, זה פתיחה של שוק התקשורת לגמרי. זאת אומרת, לאפשר לעוד ערוצים להיפתח כמו ערוץ 14, לאפשר, אתה יודע שתהיה תחנת רדיו אחת, לא ממשלתית ברמה הלאומית. אחת, אין אחת. אין אחת. אחת. מה יש לנו? תאגיד, על שלל הרדיו שיש לו, וגלי צהל. זהו! גלי ישראל זה תחנה אזורית של יהודה ושומרון, הייתי לאחרונה באשקלון, שאלתי איזה נהג מונית, שזה נהג מונית, ליכודניק, אתה יודע, הברומטר הכי טוב לחברה בישראל. אמרתי לו, תקשיב, תגיד, אתה מקשיב לגלי ישראל? הוא אומר לי, מה זה גלי ישראל? אתה נדהם, אתה אומר, מה זאת אומרת מה זה? הוא אומר, לא, זה לא משדר פה. אולי זה רדיו אזורי? כן, זה רדיו אזורי, הם לא יכולים לשדר באשקלון. אסור להם לשדר. כן, אבל אתה יודע, בסוף זה גם משהו שאתה אומר, בוא'נה, אוקיי, אז מי היום באמת שומע רדיו ב-FM? מי שומע רדיו ב-FM היום? בסדר, זקנים, אבל גם להם חשוב לי, שגם הם לא יזהמו את השכל של הצעירים הנפלאים שיש לנו, שמבינים כבר את התמונה הרבה יותר טוב. הנה, היום מי שמקשיב לערוצי ימין, נקרא לזה לערוצי שידור בלתי פורמליים כמו שלי ושלך, אז הוא מתמקד כבר בטורקיה, הוא מתמקד כבר במצרים. אני עשיתי תוכניות על טורקיה ועל מצרים כבר לפני 3 או 4 שנים. אני חושב שכל הפודקאסטים, אלכס וערוץ טוב. דרך אגב, אלכס לא מגדיר עצמו ימין בכלל. אלכס צייטלין, באים אלה פרופסורים. בכלל לא. אבל אלכס מביא הרבה מאוד מומחים ביטחוניים שמדברים על זה השכם והערב. אז אם זה ככה, וכל הקהל זז ימינה והאלקטורט שמה, איך זה שאין בחירות מחר? הרי אנחנו לא, בוא נגיד שאנחנו לא צינים, אנחנו מבינים שבשנייה שביבי מבין שיש לו רוב, הוא רץ לבחירות. רץ, לא הולך, זה תוך שנייה שמה. אז איך אין בחירות אתמול? בוא נגיד ככה, כשם שברמה התקשורתית, כאילו הממוסדת הכל גרוע והכל הרוס, וברמה
תקשורת לא ממוסדת, הכל סבבה, ובאמת אתה רואה את העם נוהר בהמוניו לתוכניות כמו שלי, שלך, של דושי וכו' וכו', של צייטלין, של ריוזביץ', יש הרבה מאוד ערוצים טובים בימין, של כור ההיתוך של שניאור ובר, גדי טאוב, שומר סף, עכשיו גם נפתח ארז תדמור פותח תוכנית. בקיצור, ברוך השם. פבריקנט עושה עבודה יפה. פבריקנט, נכון, הצעיר המדהים הזה. כמובן, יש עוד אחד ששכחתי עכשיו, אני אזכר בו עוד מעט. עידו גיבוני. גיבוני, נכון? בקיצור, יש מלא ערוצים, ולכולם יש מיליוני צפיות, וברוך השם הולך טוב. אבל ברמה המפלגתית יש לנו בעיה מאוד מאוד קשה. לא ניתן לתת תרומות למפלגות, אם אני זוכר נכון, זה מעל 20,000 שקל. ו20,000 שקל, כל אחד יודע, זה גרושים. אתה לא יכול להקים אופרציה עם פחות מכמה מיליונים, בוודאי מפלגה שרצה בבחירות הארציות. יש לנו כאן מונופול, שבעצם הליכוד, ש"ס, יהדות התורה, מרץ, העבודה וכל מפלגות הקיימות, הם בעצם מונופול שלא מאפשר לשחקנים חדשים להיכנס בגלל חוקי מימון המפלגות. אני לא צופה לימין דברים טובים בבחירות הקרובות. כי השמאל יודע להתארגן באמצעות כל מיני גופים כמו הרבעון הרביעי, שהוא בעצם מפלגה בתחפושת, ודרך אגב, אמרה את זה אצלי, מירב חורב, שהייתה אורחת אצלי, היא אמרה, כן, אנחנו כנראה נהפוך למפלגה. רגע, אז כל הכסף שהרווחתם, או שגייסתם לעמותה הנהדרת שלכם, לרבעון הרביעי, לפני שנהייתם מפלגה. מה זה הרבעון הרביעי? זה איזושהי עמותה שכאילו באה לעשות גישור, נכון? זה תמיד האלה, בוא נעשה גישור, נמצא את האמצע. כן, בוא נמצא את ההסכמות הרחבות, ואת כל הבולשיט הזה. אז הם אומרים, אוקיי, בוא נמצא את כל הדברים הנחמדים, את כל הגודי של המרכז המוחלט, ונעשה הסכמות רחבות והכל יהיה טוב. רגע, כל הכסף שכל המיליונים או עשרות מיליונים שגייסתם עד עכשיו, הם לא יזרמו למפלגה באיזושהי דרך? כאילו, נגיד בניתם דף פייסבוק עם מאות אלפי עוקבים. מה, הוא לא יעשה ריטוויט למפלגה שגם נקראת הרבעון הרביעי, או למפלגה שאתם תומכים בה? או שזה יהפוך להיות הדף של המפלגה ממש. זה אני חושב שיהיה אסור ממש על פי חוקי מימון מפלגות, וזה יהיה כבר, אתה יודע, אסור, אבל כשאתה בונה כזאת אופרציה בעשרות מיליונים, מה, היא לא תעזור למפלגה שתקימו? הרי הם אמרו, יואב אלר אמר, וגם מירב חורב אמרה אצלי בפודקאסט, אנחנו נקים מפלגה. אז בעצם אתה לא יכול להקים מפלגה בישראל באופן חוקי מהדרין. אתה לא יכול. זה אחד הדברים הכי עצובים, ולכן ברק נחשד בפרשת העמותות, כי בעצם הוא רצה לגייס כסף, אבל לא יכל לגייס למפלגת העבודה, הוא היה חייב להקים עמותות פיקטיביות בראשות בוז'י הרצוג, שנחקר על זה בעזרה, ואמר לא יודע, וכל מיני קשקושים כאלה. ובעצם בבחירות הקרובות אנחנו לא נראה, לפי דעתי, אני גם לא רואה את זה בשטח, התארגנויות עם הרבה כסף בימין, שיקימו מפלגות חדשות. אנחנו נראה הרבה מאוד המילואימניקים, הרבעון הרביעי, כל מיני קבוצות ניטרליות כאלה של צעירים חייכניים, ובעיניי בסופו של דבר זה יהיה קבוצות שמאל, ואנחנו נפסיד את הבחירות. נפסיד את הבחירות? כן, למרות שהעם זז ימינה. אתה חושב שיצליחו להקים ממשלת שמאל? אני לא יודע בדיוק מה זה ממשלת שמאל, אתה מבין? כאילו... בוא נגיד ככה. כל הממשלות, עד הממשלה הנוכחית, היו ממשלות עם שמאל. וואו, לא נעים לי להגיד שגם זאתי עכשיו היא שמאל, ברמה שכאילו כלכלית, אנחנו שמאל, ביטחונית, אנחנו שמאל. אני כאילו כל פעם שאומרים לי, זה ממשלת ימין, אני שואל במה? במה הממשלה הזאת ימין? שאין בשמאל. אוקיי, במה ימין? בוא, ש"ס, יהדות התורה, אני לא יודע איפה אני שם אותם שם, אבל במה הממשלה הזאת ימין? בפעולות, עזוב בשמות. איזה פעולות ימין קרו פה? הכלכלה היא ריכוזית, מעצבנת, מונופוליסטית. סמוטריץ' לא עשה רפורמה אחת. אפילו לא אחת בתקציב האחרון. שום דבר. כלום. מה הוא עשה? העלה את המע"מ. שכוח סמוטריץ'. הגדלת את יוקר המחיה שלנו עכשיו באחוז. כל הכבוד. עשיתי צעד הכרחי, זה לא פופוליסטי, הייתי חייב להביא יותר כסף, אבל... צעד הכרחי זה לפטר. בוא, תפטר. 10% מעובדי הממשלה. אני בטוח שלא רק שלא נרגיש את זה, כן נרגיש את זה. הדברים יהיו הרבה יותר יעילים. תחשוב שהיו לך עכשיו פה 4 מפיקות. מי מכינה את הקפה, ומי עושה את זה, ומי אחראית על המצלמות, ופוליטיקות פנימיות, ואתה צריך לגשר פה בין הזאת שעושה ככה, מה? אני לא זוכר אם סיפרתי את זה פה. זה הפך את העבודה לגרועה יותר, לא לטובה יותר. תשמע, אבא שלי עכשיו פרש ממס הכנסה, עכשיו, ממש לפני שבועיים. ואני לא אשכח שאני כילד, באתי לשם למשרדי מס הכנסה, לפני, לא יודע, 30 שנה, 20 שנה, בירושלים, זה היה אז בבניין כלל. ונכנסתי לשם, ובטעות נכנסתי לחדר שהוא לא של אבא שלי, כאילו, הייתי בחדר.
אז נכנסתי לחדר אחר, ואני רואה שמישהו ישן עם רגליים על השולחן באמצע היום, אין אורות בחדר, והוא ישן ככה עם רגליים על השולחן. אמרתי, אוי, סליחה, וסגרתי את הדלת, אמרתי לאבא שלי, אבא, מישהו ישן שם, הוא אומר לי, נו, וכאילו, זה קורה פה הרבה, כאילו שאנשים ישנים. אתה אומר, וואו, ככה זה... אני יותר מודאג מאנשים שערים. לא, באמת, אני יותר מודאג מאנשים שערים, כי הרבה מהאנשים האלה שערים, כל הזמן אומרים לא. לא. אפשר לקבל רישיון לזה? לא. כאילו, זה מה שפקידים עושים. כשהם ישנים, הם לפחות לא גורמים נזק. אז אין פה ממשלת ימין. כאילו, זה האמת. אם אני עכשיו רוצה להבין מה אני רוצה שיהיה כאן בממשלה הבאה שתהיה, אני רוצה שוק חופשי אמיתי. אמיתי. לא תקבל. אני לא יודע מי יכול להציע את זה, אולי זליכה בא עם איזה רעיונות נכונים. זליכה, גלעד אלפר, פייגלין. פייגלין, זהו, אז פייגלין כנראה... אני מאוד מאוד מוטרד, אני אומר, נגיד, ועכשיו... אבל הם כנראה לא הצליחו להיבחר, אתה מבין? לא, אני חושב שפייגלין כן ייבחר. אני חושב שפייגלין בבחירות האלה נכנס, אתה זוכר שאצלנו בשיחה, הוא אמר, ברוך בורא, שצריך להוסיף ברכה לברכות השחר, ברוך בורא הפודקאסט. ואתה רואה שפייגלין הוא אחד האורחים שלא משנה לאן הוא מגיע ומתי הוא מגיע, זה הופך להיות פודקאסט מואזן מאוד, מאוד מאוד מואזן, בכל מקום שהוא מגיע אליו. אבל צריך גם כסף, צריך גם אופרציה, צריך גם אוטובוסים שביום הבחירות מסיעים את האנשים, צריך גם את האלה שמרימים טלפון. אי אפשר בלי האקסטרה מייל הזה. אי אפשר בלי זה. ובשביל זה צריך כסף, ולפייגלין, שוב, בגלל חוקי מימון המפלגות המטופשים האלה, אין את הכסף בסגנון הזה, את האופרציה שמתוקתקת, אין לו את זה. ואתה יודע מה הדבר, תן לי להיות דיקטטור נאור, הנה, אם אתה שואל אותי אם אני אהיה דיקטטור נאור ליום אחד, מה אני אעשה? תן לי יום אחד להיות דיקטטור נאור, דבר אחד אני עושה, מוריד את אחוז החסימה למנדט אחד, ויחד עם זה אומר, מי שלא עובר את אחוז החסימה, הקולות שלו הולכים למפלגה שעשה הסכם עודפים. לא הולכים לפח. למה? מה ההיגיון בזה שהמנדטים האלה של מי שלא עובר את אחוז החסימה הולכים לפח, במקום ללכת למפלגה הקרובה ביותר בדעותיה? נכון? אין שום סיבה. לא, עזוב, גם למה אחוז החסימה? הרי אחוז החסימה עד לפני 3 מערכות בחירות או 4 היה 2 מנדטים. עד 2008. עד שרצו לחסום את הערבים. עד 2015. זה היה... 2015? כן, 15? שאלתי את ליברמן למה הוא עשה את זה, והוא גמגם. זה היה מאוד מעניין. בוא, כולם יודעים למה הוא עשה את זה. לא, אמרתי לו למה לא להוריד, עכשיו בוא נוריד, הרי הם התאחדו, אתה לא חושב אותם בכלום. אוקיי, אז בבחירות האחרונות, בל"ד שלא רצה יחד איתם, נחסמה, שכוח, חסמת בבחירות אחת ואת מרץ. ואת מרץ. ואת בנט שהתחיל את כל הבחירות שהיו אי פעם. כאילו כל המחזור בחירות הזה שהיה פה אינסופי של 5 מערכות בחירות, התחיל בנט, כי לא עבר. מי שהתחיל זה ליברמן. לא, התחיל בנט, כי לא עבר עם 4 מנדטים. אם הוא היה עובר שם ומצטרף לביבי אז עם 4 מנדטים. לא, אבל אתה מקבל את החרם שקיים כבר איזה 5 מערכות בחירות כדבר לגיטימי. עד 2019, בעצם כל פעם שהיו בחירות, לא היה חרם. מישהו קיבל יותר מנדטים, ברכו אותו אדוני ראש הממשלה, והלכו למשא ומתן קואליציוני. החרם הזה זה דבר הזוי. תחשוב שחצי מהמפלגות כמעט הם בגוש מחרים. אנחנו לא מוכנים לשבת עם אנשים מהצד השני. זה לא דבר הזוי. זה לא בנט התחיל. בנט הוא לא היה חלק מהחרם בהתחלה. הוא היה חלק מהחרם כשהוא רצה להתמונה לראש ממשלה. אבל מי שאחראי על החרם הזה זה לפיד, זה ליברמן, זה ראשי מפלגת העבודה לדורותיה מאז 2019. היו כבר כמה? מרב מיכאלי, היו בטח עוד איזה כמה. בוז'י. לא זוכר כבר את השם, לא יודע. כאילו אנשים שאתה אומר רגע מי? איפה הם היום? לא יודע. לא... זה אחד הדברים המזעזעים בין החרמות האלה שיש. צריך לשבת ביחד בממשלה, גם אם זה לא יהיה ממשלת ימין למלא, עדיף ממשלה יותר רחבה, בממשלה יותר רחבה יש יותר כוח דווקא למי שמוביל את הממשלה. שוב, אני אומר, הימין על מלא הזה, זה פשוט קשקוש שמתאים לסיסמאות של בחירות. אתה יודע, גם כשאני רואה את ערוץ 14, אומרים ממשלת הימין על מלא, ואני מצפה מהפאנליסטים של הפטריוטים, להגיד, חבר'ה, זה לא ימין מלא. מה שקורה בעזה, זה לא ימין מלא. כלכלה, זה לא ימין מלא, מה שקורה עם הפרוטקשן במדינה, זה לא ימין מלא, עם הפשיעה במדינה, זה לא ימין מלא, הנה, דיברנו על מה קורה כאן מחוץ לאולפן, באזור של דרום תל אביב, זה לא ימין על מלא, בג"ץ, זה לא ימין על מלא, אין פה שום דבר ימין על מלא, אין פה כלום שהוא ימין. אתה יודע מה? אפילו לא מינו את דוד זיני. אני מוכן לחתום על זה שהוא לא יהיה רמטכ"ל, שהוא לא יהיה ראש שב"כ. אני מוכן לחתום על זה, שעשו לו תרגיל והוא לא יהיה ראש השב"כ. לא רק שהוא לא יהיה ראש השב"כ. הלוואי שאני אתבדה, הלוואי. רגע, לא רק שאמרתי את זה, אני לא זוכר מתי, לפני נגיד חודש, אמרתי שלא רק שהוא לא יהיה ראש שב"כ, הוא בעצם גם הודח מצה"ל. נכון, אין לו לאיפה לחזור. וביטלו לו את התקן שעליו הוא ישב. לא, זה לא שביטלו, זה בדקתי, זה לא שביטלו לו אחרי שהוא עזב,
עוד לפני שהוא עזב כבר סוכם שהאלוף הזה הולך להתבטל. עוד לפני שהוא עזב. עזב. אז דווקא הוא מונה לדבר שסוכם מראש, זה עומד להתבטל. הרי הוא לא מונה לתפקיד הזה לפני המון זמן. לא, הרי. הוא מונה לפני שנה וחצי. הסבירו לי שיש שם שני אלופים. כאילו במזי יש שני אלופים אחד מתחת לשני. יש את ראש מזי, ויש את האלוף שזיני היה כאילו מתחת לאלוף. זה מבנה עקום כזה. ואמרו, רוצים שנות, ושמו שם תת אלוף. כאילו, הורידו את ה... כן, שניים, אני לא יודע כמה. כאילו, החליפו שם את הזה. לא יודע, זה כבר too much קונספירציה, אבל אני חושב שאין סיכוי... לא יחזור לצבא. והוא לא יהיה ראש שב"כ. אתה עומד מאחורי האמירה הזאת, או שיש לך איזה אמונה שהוא כן יהיה? לא, לי ברור שהוא לא יהיה, כי נתניהו לא ימנה אותו. נתניהו לא ידפוק על השולחן ויגיד, הוא ממונה לראש שב"כ. זה תלוי רק בנתניהו. אז בואו רגע נדבר על נתניהו. זה ימין או לא ימין? תראה, עד לפני כמה שבועות אמרתי, אני רוצה שמחבר הספר מקום תחת השמש שיהיה ראש הממשלה שלנו. לגמרי. אבל, אז חבר הראה לי איזושהי פסקה במקום תחת השמש, שבה הוא מנסה לעשות השוואה בין המשיחיות מימין למשיחיות משמאל. ונראה שהוא בכלל, מהפסקה הזאת, אני אולי אנסה למצוא אותה, שהוא גם נגד ההתנחלויות, והוא גם נגד אוסלו והגרורות של אוסלו. זאת אומרת, הוא בעצם אומר, התנחלויות ויהודה ושומרון זה לא הפתרון. כל הספר הוא כאילו דבק ביהודה ושומרון וזה, אבל מבליח לו שם הנסיך. אתה יודע, בעצם כל הליכוד של פעם זה נסיכים כאלה. הבן של מרידור, הבן של לבני, הבן של בגין, הבן של בן ציון נתניהו. אז זה נתניהו. ותמיד אמרנו, לא, כל הנסיכים הם תמיד רקדו שמאלה, דן מרידור עכשיו הוא חלק מכל היוזמות האלה, יוזמת ז'נבה המחודשת, הפורום לביטחון אזורי, משהו, לשיתוף פעולה אזורי, שתלה שלטים בכל העיר. ראיתי. אז רואים שם את תמונה של נתניהו, טראמפ, יחד עם בן סלמן, וכל המנהיגים של ארצות ערב, כולל ג'ולני, הדעשיסט הזה. בקיצור, דן מרידור, עכשיו, אמרנו תמיד על נתניהו, לא, נתניהו לא כמו כל שאר הנסיכים. כל שאר הנסיכים הם רצים שמאלה, נתניהו ימין חזק. תראו לי צעד אחד. אוקיי, הוא תקף באיראן. האם השמאל מסכים לתקיפה באיראן? כן. אז מה ימין בזה? אוקיי, הוא הקדיש את כל חייו לאיראן. האם יש אנשים בשמאל שגם הקדישו את כל חייהם לאיראן ואומרים שזה איום קיומי וחשוב לטפל בו? אמנם בתיאום עם ארצות הברית? שנייה, היה תיאום עם ארצות הברית. אז זה צעד ימין או צעד מרכז לגמרי? מרכז לגמרי. אין לי פה... אין מינוי אחד של נתניהו שהיה מוצלח ב-20 שנה האחרונות. נכון. אחד. כן. עכשיו, ראש ממשלה נמדד רק במינויים. בסוף הוא, זה, נכון, מה אתם מדברים עליו? הוא עובד 18 שעות ביום. וואו. מה אני צריך שהוא יעבוד כל כך חזק? אני צריך אנשים שיעבדו בשבילו. מנהל טוב יודע לנהל, לא יודע לקרוא את עצמו על... שמעתי שיחה של עורך דין אילן ציון. ציון? כן, אבל הוא קצת קונספירטור. כן, כן, ממש בקצה, אבל הוא אומר משפט נכון, הוא אומר, בסוף, ראש ממשלה, המדינה היא איזושהי בבואה שלו. בעצם מה שקורה במדינה, זה בסוף סוג של בבואה של מה שרוצה ראש הממשלה. ואז אתה אומר, הוא אמר משפט שנכנס לי בראש ממש חזק, ואני אומר אותו כבר שנים. הוא אומר, למה יש כל כך הרבה גניבות רכב בישראל? איך זה שאף אחד לא בא ועוצר את גניבות הרכב בישראל? זה הרי הדבר שהכי קל בעולם לעשות. קל לעשות את זה. יש כמה משחטות גדולות, כולם יודעים איפה הם, כולם יודעים מאיפה מגיעים למשחטות האלה, למה לא שולחים צבא? חבר'ה, הופ, אין משחטה פה, אין משחטה פה, נגמר. הרי קל לתפוס אותם, בוא, זה כל כך פשוט. ואנחנו בשנה עם הכי הרבה גניבות רכב, כנראה מאז ומתמיד, כל שנה זה רק עולה ועולה ועולה, כולם שמחים מזה, חברות הרכב מקבלות עוד רכבים, מוסכים מקבלים חלקי חילוף בזול. מס בלו? בדיוק, מלא כסף. לא, חברות ביטוח גם שמחות. נכון, כולם שמחים. אם הם יודעות שבבירור יהיה נגיד 5% מהרכבים בשנה יגנבו, הם פשוט מעלים את הפרמיה. אם זה היה מפתיע, הם היו נגד זה. אם זה משהו שהם יודעות את המגמה, הם פשוט מעלות את הפרמיה. ובעצם כל מי שסובל מזה, זה אנחנו, השבת דיברתי עם גיסי, עם אח של אשתי, והוא סיפר לי, בחור בן 21, סיפר לי כמה הוא משלם ביטוח על סקודה אוקטביה שנת 2015 שהוא קנה, לא יודע איזה שנה. מלא כסף. מלא כסף, עכשיו אתה אומר למה? כי זה אוטו גניב. עכשיו יש מונח כזה, אוטו גניב. ואז אתה מברר, מה זה אוטו גניב? זה אוטו שהערבים אוהבים. זה אוטו שהבדואים אוהבים. זה הכלל של מה זה אוטו גניב. אתה אומר, בוא'נה, זה פשוט דבר משוגע. כי זה לא איראן. וזה לא חטופים בעזה, זה אפשר לעצור מחר.
את זה אפשר לעצור מחר. איך אף אחד לא עצר עד היום גניבת רכבים? יש לך הסבר. נראה שאתה מתעמק בזה. אבל זה לא או למשל מה שאז אני דיברתי איתך, הנה עוד מקרה הזוי. ברכב של אשתי פגע מישהו שעושה ביטוח ברשות הפלסטינית. זה אמרתי שלך שאני נדבר על זה. כן, אז בסוף זה נפטר, אני חושב, איכשהו גם באיזה צורה, אבל הסיפור הוא הזוי. דרך אגב, פה אני רוצה לציין את נאור שירי, שהיה חבר כנסת היחיד, שבאמת אמר, זה הזוי ואני רוצה לטפל, והתחיל להניע תהליכים בנושא. אז רגע, אז ספר את הסיפור, כי אנשים לא מכירים את הבעיה הזאת. אז הסיפור הוא שמסתבר שאם פוגע בך הרכב, שמבוטח ברשות הפלסטינית, ולכל אזרח ישראלי מותר לבטח ברשות הפלסטינית, כל אחד מותר לו. אז אתה... זה יותר זול. כן, וזה הרבה יותר זול. אתה כמי שפגעו בו, תובע אותו. אז הביטוח שלך, מנסה לתבוע את הביטוח שלו, אבל לא עונים לו בטלפון, אין איך להשיג אותו. אז אתה אומר, אין בעיה. זה אכיפה גם, כי המשטרה לא הולכת... נכון, אי אפשר ללכת... אז אני אסביר. ואתה, אומרים לך, אז תצרף את הבן אדם הפרטי לתביעה, אז אתה מצרף אותו, ואז, כי הוא אזרח ישראלי, אתה מצרף אותו לתביעה, הוא אומר, מה אתם רוצים? יש לי ביטוח, זה לא אשמתי. אז אומרים לו, כן, אבל הביטוח שלך לא, הוא אומר, אז מה אתם רוצים ממני? כאילו, אני עשיתי ביטוח בחברה שאתם מרשים לעשות בביטוח, ואי אפשר להשיג אותה. ואז אומרים לך, אוקיי, אתה צריך ללכת להמציא להם את המסמכים שמה, לדפוק להם בדלת, באיפה שהם לא יושבים, ברמאללה, או לא יודע איפה, תביא להם את המסמכים. ואז אתה צריך, קיצור, אז מה שקורה זה שרוב חברות הביטוח אומרות לך, אחי, תשחרר, תשלם את זה אתה. כאילו, תתבע את הביטוח של עצמך, תפעיל את הביטוח של עצמך, תשחרר מזה. ומסתבר שהיום רוב, בעצם לא רוב, אני לא יודע להגיד רוב, אבל הרבה מאוד נהגי משאיות ובעלי אוטובוסים מעבירים את הביטוחים שלהם לחברות פלסטיניות. כי שם הביטוח עולה גרושים, בכל מקרה אתה לא, כאילו, אתה לא... ולמה זה עולה גרושים? כי אין להם תביעות לשלם. כי הם לא ישלמו שום דבר, בדיוק, הם לא ישלמו כלום. הם לא ישלמו שום דבר, רוב התביעות שלהם זה של יהודים מישראל, כאילו של... נכון. הרי אמרו לי, אם זה תביעות של ערבים, אז הערבי אין לו בעיה, ילך לשם וידפוק לו בדלת, וייתן לו אגרוף לפרצוף, לא, אז יש עורכי דין שמתמחים בתביעות האלה, אז פניתי למוסך בשביל שיתקן לי, ואז הוא הפנה אותי, אמר לי, יש לי איזה עורך דין שבקשר עם החברות... המוסכים יודעים לעשות, אבל זה דבר כל כך הזוי, אז שאלתי את החברת ביטוח, אולי נעשה לה פרסומת, ניתן את הטלפון שלה. אמרתי, תגידו לי, רגע, אם עכשיו אני רוצה לבטח בחברת ביטוח ניגרית, אני יכול? אמרו לי, כן. אתה יכול, אם היא מוכנה לבטח אותך, אתה יכול. אתה יודע, תפסתי את האורך, אמרתי, זה פשוט סיטואציה לא הגיונית, אבל זה המצב. וזה אף אחד לא רוצה לסדר את זה, יש כל כך הרבה בעיות פנים, שאתה אומר, טוב, נגיד את עזה, יש חטופים, קשה, וואלה, קשה. אפשר להגיד כן, לא. בביטוח, שיטפלו בפרוטקשן. כן. אבל זה הבעיה. תראה, אנחנו כל כך מובן לנו מאליו, השיטת בחירות בישראל, שאנחנו צריכים לחשוב עליה פעם נוספת. מה שיטת הבחירות בישראל מעצימה? איזה גוף, איזה ישות? והתשובה היא מעצימה משהו מאוד מאוד פשוט, שנקרא המפלגה. לא את חברי הכנסת. חברי הכנסת הם פשוט חדליישים, יש להם אנונים מטורף. עזוב חדליישים, אתה לא יודע מי הם. לא, אבל עזוב, גם חברי כנסת שאתה יודע מי הם חדליישים. אתה אומר חבר כנסת, משהו, נגיד, הרבה פעמים חברי כנסת פונים אליי, אומרים לי משהו כזה מאוד מאוד חשוב לי. אני אומר לה, אין לי בעיה, תן לי 4,000 שקל, אני עושה לך את הדבר הזה והזה שביקשת. אין לו איך שלם. אין לו אפילו ארנק, כאילו, אתה מבין? אבל אתה בא לראשי מפלגות, חביבי, יש להם. יש הבדל מאוד משמעותי בין ליברמן, סמוטריץ', בן גביר, כל האלה, שיש להם כספים, למפלגות שלהם, בגלל מימון מפלגות, ובגלל כל מיני סיבות אחרות, לבין החברי כנסת בקצה. עכשיו... או השרים, של השרים גם יש כסף. השרים גם יש כסף, הרבה מאוד כסף. הם יכולים להזרים לך איך שאתה רוצה, בשביל פרויקטים כאלה ואחרים. אל תבקשו ממני להיות יותר מדי ספציפי, בואו נשמור על זה ככה קצת מאומם. אבל באמת, השיטת בחירות בישראל היא יוצרת חוסר אחריותיות של חבר הכנסת בקצה, אל האזרח בקצה. אתה יודע, דוד שלי גר בארצות הברית, במרילנד, והוא גם היה בכיר בבנק העולמי. היינו אצלו בביקור בוושינגטון די.סי, ורצינו לבקר בקונגרס. הוא אמר, אין בעיה, אני מרים טלפון לנציג, לסנאטור שלנו, של מרילנד, שנבחר, ויש לו צוות של 50 איש. רק שלו, של הסנאטור, קיבלנו סיור אישי מהעוזרת של הסנאטור, בקונגרס לקח איזה 3 שעות. ליוותה אותנו, הרצתה את כל החדרים בקונגרס, וזה, אתה יודע, לב ליבה של הדמוקרטיה האמריקאית. בישראל, אין לחבר כנסת שום אינטרס לרצות אותך. עזוב עניינים של ביטוח. שום דבר. עבור מי הוא עובד, או שהוא עובד עבור חברי המרכז או המתפקדים,
שזה במקרה של הליכוד, או שנגיד חבר כנסת מספר 2-3, נגיד במחנה הממלכתי, או לפיד, או ליברמן, עבור מי הם עובדים? עבור ליברמן או לפיד. רק עבורם אבל. בדיוק. אבל רק עבורם. נכון. והם לא עובדים עבור אף אחד אחר. זאת אומרת, אם זה לא צעד שירשם לזכותם אצל ליברמן, או אצל לפיד, או אצל כל אחד אחר, אז הם לא יעשו אותו. וגם כשאתה חושב על המורדים היחידים שהיו, המורדים במרכאות, כן? גם שיקלי וסילמן, אתה בסוף אומר, אוקיי, איפה הם היום? בליכוד. זאת אומרת, כנראה במהלך הזה שהם עשו, הם הצליחו להיכנס לליכוד. היחיד שאני זוכר שלא עשה את זה אצל בנט, היה ראש עיריית שדרות. איך קוראים לו? לא זוכר שהוא אמר אני מתפטר, לא רוצה, או ראש עיריית אילת. לא, ראש עיריית שדרות, ואתה צודק, אני זוכר בשם שלו גם עוד רגע, הקטע הוא שהוא התפטר, אני חושב יומיים אחרי הבחירות. הוא לא התפטר כשהוא ראה את התפנית שבנט הולך אליה, הוא התפטר מיד, למען האמת אני די כועס על הצעד שהוא עשה, כי הוא בעצם גנב קולות. הוא בעצם אמר, אני רץ בשם ראש עיריית שדרות, אני פריפריה, אבל לא מתכוון בעצם להיות חבר כנסת. רגע, אבל בחרנו בך. השם שלך הביא הרבה מאוד קולות. אז הוא אומר שהוא הבין מהר מאוד לאיפה זה הולך, ולכן הוא עזב. אז למה להתפטר תוך יומיים? הוא לא התפטר תוך, אפילו לא לקח לו שבוע להתפטר, אם אני זוכר נכון. וגם לקח שבועיים. יש לך מנדט? תשתמש בו למטרה מקורית שנבחרת עבורה, כמו שיקלי. שיקלי נבחר למטרה להיות ימין מימין לימין. נהדר, הוא נשאר ימין מימין לימין. הוא לא נהיה עכשיו כמו, אני חייב להגיד את השם שלו. דוידי, אלון דוידי. דוידי, כן. כן. זה אלון דוידי, זה בושה וחרפה. מה פתאום הוא לקח את הקול שלנו, של מי שהצביע לבנט, אני לא הצבעתי לבנט באותם בחירות, אבל את הקול שמצביע בנט, והחזיר אותו לבנט, החזיר אותו לדיקטטור הנאור. כאילו, מה אתה עושה? אני חושב שפשוט צריך, תראה, השמאל צודק בהרבה מאוד דברים, בהקשר של הרפורמה המשפטית, תמיד הם אומרים, למה יש כל כך בכוח לבג"ץ? כי הכנסת לא מרוסנת, או כי אין לנו חוקה, או כי אין לנו בית שני. נכון? הם אמרו את כל הטיעונים האלה ברפורמה המשפטית. באתי להגיד המהפכה. אמרתי, השמאל צודק, פתאום נכנס לי הבג למוח. שאתה רואה את הערוצים הלא נכונים. אני לא רואה את הערוצים הלא נכונים, ואני גם לא רואה את הערוצים הנכונים. אני משתדל לקרוא. אבל מדי פעם, אתה יודע, בטיק טוק וכאלה, אז עולים כל מיני קטעים. אני חושב באמת שצריך בית שני. בית שני שנבחר באופן אישי אזורי. ממש, שיהיה את הנציג פה של דרום תל אביב, שיהיה את הנציג של צפון תל אביב, שיהיה את הנציג של בני ברק, שיהיה נציג של כל אזור, והנציג הזה תהיה לו אחריותיות. הוא לא יהיה זה אלון דוידי כזה שכאילו מייצג את האינטרסים של סדרות, אבל בעצם מייצג את האינטרסים של בנט, בעצם ראש המפלגה יכול להדיח אותו מוועדות, יכול להתנקם בו בכל מיני דרכים, להכריז עליו כחבר כנסת מורד, אלא הוא באמת ייבחר מסדרות, הוא באמת נציג של אילת. הוא מחויב לקהל שלו. הוא מחויב לבעיות של גנבות הרכב הספציפיות שיש בערד. והדבר הזה יגרום לאחריותיות. הוא בעצם מפרק את המפלגות. בארצות הברית בעצם שאומרים שטראמפ שולט בסנאט ושולט גם בבית הנבחרים. למה מתכוונים? אין בעצם שליטה אמיתית. חבר קונגרס יכול עכשיו לרוץ באופן עצמאי. אם נגיד טראמפ או המפלגה הרפובליקנית פתאום נכנסים בו חזק, הוא אומר אין בעיה, אני רץ עצמאית. נכון, הוא צריך כסף, הוא צריך מנגנון, הוא צריך את כל הדברים האלה, אבל הוא יכול לגייס כסף. הוא בן אדם בעל מוכרות פומבית, וחבר סנאט, חבר בית הנבחרים, שכבר היה שם. הוא מחויב בעצם רק לציבור, הוא לא מחויב לטראמפ. הוא לא מחויב למפלגה הרפובליקנית. אני מפשט את הדברים, אבל... וזה כנראה עונה לך, למה לא מורידים את אחוז החסימה בישראל? כי ברגע שתוריד את אחוז החסימה בלי לפתוח עוד בית, אתה בעצם... אני יכול לרוץ על טיקט של one man show, ולהגיד, אני מחויב רק לנושא הזה. כמו פלטו שרון. כן. כמו ארכדי גיידמק, אתה זוכר? גיידמק רץ לעירייה, לא לכנסת. לא, אבל אני חושב שהוא רצה לרוץ גם לכנסת. לא זוכר את זה. גיידמק, פלטו שרון. פלטו שרון נכנס לכנסת. הרב כהנא נכנס לבד. ופעם זה היה נורמלי והגיוני, ובסוף אתה אומר, הנה, אני אומר, כאן, בוא, קח את שפי פז. אני אומר לך שאם אחוז החסימה היה מנדט, שפי פז הייתה נבחרת לכנסת על הקולות של דרום תל אביב. ועל זה שהיא נכנסה לכלא האסירה המשוחררת הנחמדה הזאת. כן. כן. והיא הייתה נבחרת לכנסת. במיוחד אם היה אפשר... אומרים שהיא הייתה מאוד אהובה בכלא, כן? אז גם כל האסירות שהיו איתה יצביעו לה כנראה כן, אין הרבה אסירות בישראל ממין נקבה, או כאלה שמזדהות כנקבה. אבל הדבר הזה באמת דבר הכי נדרש בעולם. והדבר השני, אם נהיה דיקטטור נאור, לסגור את משרד הפנים. פשוט לסגור את המשרד העלוב והגרוע הזה. כיום, מעל 95% מהתקציב של הרשויות המקומיות נקבע בירושלים, על ידי משרד הפנים.
המדינה השנייה הכי ריכוזית אחרינו היא... לא לסגור, אלא לא, לתת הרבה יותר תקשיב רגע נתון שפוצץ לך את המוח. לרשויות. מירב ארלוזורוב כתבה מ-2015, אין לי נתונים עדכניים, אני מצטער, אבל אלה הנתונים די דומים להיום. המדינה הכי ריכוזית במערב, עזוב במערב, המדינה הכי ריכוזית בעולם מבחינת שלטון מקומי, ישראל, עם 95% מהתקציב של השלטון המקומי נקבע בירושלים. זה כמו שאתה מרוויח משכורת של 20,000 שקל, ואני אומר לך, מתוק, אתה מרוויח באמת 20,000 שקל, אבל 500 שקלים יש לך עצמאי, אתה יכול לעשות איתם מה שאתה רוצה, לקנות את האוזניות החדשות של בוס או מה שבא לך, אבל שאר ה-19,500, אני חותם לך על הצ'קים, על הקבלות, על האשראי. אני משרד הפנים הטוב והמטיב. עכשיו, היית מרגיש שבאמת אתה מרוויח 20,000 שקל? כאילו, הנה, אני אבל חותם, אני מוודא שאתה, זה כמו להתייחס אליך כמו אל חוסה, כמו אל מישהו שהוא צריך אפוטרופוס. עכשיו, המדינה השנייה הכי ריכוזית בעולם, בתחום של רשויות מקומיות, זו טורקיה, שרק 20% מהתקציב של הרשויות המקומיות נקבע על ידי השלטון המרכזי באנקרה. אתה מבין את ההפרש? הפרש של 75% בינינו, לבין מקום 2 אחרינו. מה הסבר לזה? בן גוריון רצה פה מדינה ריכוזית שנשלטת מירושלים. איך זה שעד היום הדבר הזה לא השתנה? היו פה... כוח. מישהו יוותר על כוח במדינה הזאת? מי שולט במשרד הפנים כבר 2 עשורים? ש"ס. נכון? פז'לסטה. נו, הרי ליברמן נלחם נגדו, אמר, ניקח את משרד הפנים מש"ס. כן, לא. ש"ס? כן, ש"ס. שרנסקי. לא יודע, נראה לי ליברמן נלחם נגדו, אמר, אני ארוץ נגד ש"ס, ואני אקח על משרד ש"ס קונטרול, דש קונטרול. נכון, בדיוק, זה לא... ש"ס קונטרול, דש קונטרול. אבל אתה מבין כמה שזה הזוי, אנחנו היום ב-2025. אתה יודע מה? גם אתה רוצה לעשות משהו על ידי פעולה ממשלתית. תעשה אותה על ידי ממשלה מקומית. אני מתרגם מאנגלית. לגמרי, נכון. ואתה יודע מה, תל אביב, אפשר גם לפרק ל5 ערים שונות, כדי שתהיה תחרות. לא הגיוני שכאילו, עיריית תל אביב חולשת פה על מרכז הנדל"ן, מרכז העסקים, הדירות הכי טובות. בכלל גם לסדר את הדברים טיפה אחרת. בסוף, אם אתה אומר היום, תייצר תחרות. מסתכל על בני ברק. בני ברק זה מקום שחי היום על ארנונה של בניינים, שבטעות איכשהו הסתדר שזה אצלו בשטח שלו. לא בטעות, הם נתנו אישורי בנייה בכוונה להרבה קומות למעלה, כדי שיהיה להם פרנסה לכל הישיבות. כן, אז... אני מצדיע להם דרך אגב. אוקיי. עכשיו אני אומר לעצמי, אם אתה מסתכל על... הרי השיטה בישראל היא כזאת שאומרת, לא כדאי לך לבנות למגורים, לא משתלם. ואז מה קורה למחירי הדיור? נכון, אז הנה. לא, בוא נסביר את זה. אבל שנייה, אבל זה עוד נקודה, כי בסוף אני אומר, אם אומרים ימין, בוא, מחירי הדיור בישראל כל כך גבוהים, כי המדינה לא רוצה שהם ירדו. ואף אחד לא אומר את זה. מחירי הדיור בישראל גבוהים, כי המדינה לא רוצה שהם ירדו. אם היו רוצים שירדו, בוא תוריד. זה הכי קל. בוא תעשה מס הכנסה, רק מס הכנסה רגיל, על כסף של שכירות. לא, הדבר הכי פשוט. לא. למה לא? בטח שכן. לא, גם אתה ברוטוס. לא, אני ממש כן. לא, זה לא... לא צריך להיות הטבת מס. יש בעיה של היצע. אין בעיה. לא בעיה של ביקוש. לא, אבל... אתה אומר, בוא נוריד... אני אומר, למה היצע הוא כזה? את התמריץ להשכיר לאנשים אחרים. בוא נהרוג את שוק השכירות. אני אומר, בוא תוריד את התמריץ למשקיעים לקנות דירות בנדל"ן, כי אין להם מיסוי שם. בוא נוריד להם את התמריץ הזה. אוקיי, נוריד את התמריץ למשקיעים. כן, נכון. יופי, ואז יישארו רק האנשים האמיתיים. אני ואתה. נכון? אני ואתה, שנרצה לקנות דירות. נו. אתה יודע מה אני עשיתי לפני שבועיים? מה עשית? אני מכרתי את הבית שלי, בשביל לא להיות אני ואתה, נגור בדירות שלנו וזה. אני עכשיו, האמת היום, אני עומד לחתום על חוזה שכירות לדירה, גרתי עכשיו בבית בשלי, אני עכשיו רוצה לזכור, אתה עומד להרוס את השוק הזה, אתה עומד להרוס את השוק הזה שאני רוצה לגור בו, כן. מי שאני שוכר ממנו את הדירה, יש לו עוד איזה 5 דירות, והוא אדם עשיר לכל הדעות ונהדר, ואני מברך אותו שהוא מוכן להזכיר את דירתו היפהפייה, במחיר ששווה לי, ולכן גם מכרתי את הבית שלי, ואתה בעצם גורם לאנשים כמוהו להסתלק מהשוק, ואז הם ימכרו, ואז אני לא אוכל לזכור, אני אהיה חייב לקנות, אני לא רוצה לקנות, אני רוצה להשקיע בשוק ההון. לא, אתה מייצר פה עיוות, אתה אומר, לא נכון. כן, אתה אומר, אני יכול לייצר פה עיוות, לתת לך איזשהו הון, שהמיסוי עליו, אני לא אומר תעשה עליו מיסוי אחר, תעשה עליו מס הכנסה רגיל, למה יש עליו 10%? למה יש עליו 10%? מה זה שונה שהוא עכשיו קנה 100 בתים, מייצר מהם אחלה הכנסה, עשה עליהם כבר צועה של אני לא יודע כמה אחוזים מאז שהוא קנה אותם. מדהים. למה 10% מס? שיהנה. למה?
לא, למה אני מקים חברה, בוא נעשה... ולי מוציאים את חוק, איך זה נקרא? חוק הרווחים הכלואים. אני צריך לשלם מס מעל 750,000 שקל רווח, והוא יכול לייצר את אותו הכנסה ממה שהוא עושה, ולשלם 10%. אני מסכים איתך שזה לא הוגן, המיסוי בישראל על מקרקעין ועל הכנסה מעבודה, היא דבר מעוות לחלוטין. אבל זה לא יפתור את משבר הדיור. משבר הדיור נובע מזה, אתה אמרת את זה בעצמך, יש בעיית היצע. זה לא שיש בעיה של משקיעים. לא צריך לבוא ולהיות זליחה, שכל פעם נאשים את המשקיעים. לא, המשקיעים הם חלק מהפתרון, הם לא חלק מהבעיה. מה שחסר לנו זה דירות, ודירות יורידו את מחירי השכירות, את מחירי הקנייה, את כל הדברים. אם עיריית תל אביב, עיריית גבעתיים, עיריית רמת גן, עיריית ירושלים, יהיה להם תמריץ לאשר בתים חדשים, אתה פתאום תראה שההיצע גורם לזה שהמחירים ירדו. וזהו. בירושלים ההיצע מאוד גדל. גדל. ירושלים זה עיר שיש בה בינוי. אני יודע, הזוי. לאט, אני יודע שמרגישים את זה, כי יש המון קונגואים שחופרים במוח, ומפריעים לתנועה, וסגירה של רחובות, וסגירה של זה, ומתחמים, ואבק, אני יודע. גם אני גר בירושלים, וגם לי זה מציק. אבל יש לי חוק אחד שיכול לפתור פה את המשבר, לפחות לכמה שנים קדימה. פיצול דירות. תאפשר לאנשים באופן חוקי לפצל דירות. הדבר הזה כבר מכפיל באופן, איך נקרא לזה? הוא ממקסם את השימוש בכל מטר ומטר ומטר. הרי, או, אתה יודע מה? עוד משהו, שבלי בנייה, בלי כלום, מוריד לך פה את מחירי הדירות, השכירות, הכל. תאפשר לנדלן מסחרי להיות גם נדלן למגורים. למה שפה, איפה שאנחנו נמצאים, אף אחד לא יגור? אז נכון, זה יהודי לאולפן, אין פה חלון. אבל אם מישהו רוצה לגור פה, הוא לא יכול. זה חוזה לא חוקי. עכשיו, תחשוב על זה בהרבה מאוד בניינים משרדים, היום הרבה אנשים עובדים מרחוק, AI מחליף הרבה מאוד משרות, הרבה אנשים עובדים מהבית. רגע, אז מה ההבדל אם הוא עובד מהבית שנמצא באזור למגורים, לבין הוא עובד מהבית שנמצא באזור תעשייה? זה דרך אגב יקרה עוד כמה שנים, כאילו בוא, עכשיו, הביקוש למשרדים יורד. אני ראיתי גרף. יש 2 מיליון מטר רבוע של משרדים בראשון לא מוזכרים, רק בראשון. יפה, אז אפשר להפוך אותם לדיור, באופן ממש פשוט וקל, מי שרוצה, שוב, אני לא כופה עליו משפחה לגור שם. אבל אתה לא יכול. אז אני לא יכול. כי הארנונה שם פתאום תרד, הם חיים על הארנונה הזאת. אז אני אגיד לעיריית ראשון ולעיריית תל אביב ולכל העיריות האלה, אתם יכולים להטיל איזה ארנונה שאתם רוצים על מגורים. בלי הגבלת מחיר כמו שיש היום. מעולה. ואז הם יגבו מאותם אנשים שיגורו שם, אתה יודע מה? אפילו מי שגר שם, גובים מאותה ארנונה עסקית. ואז אף אחד לא נפגע. הנה פתרת בלי מנופים, בלי קונגואים, בלי חפירות, אתה יודע, גם בלי חניות מיותרות, כי הרי גם ככה באזורות העשייה האלה, בערב, כמה חניות פנויות יש? עשרות אלפי מקומות חניה. אני אגיד לך משהו שנשמע מוזר. זה הדבר הכי פשוט. אם היו נותנים, מאפשרים את זה, אני הייתי עובר לבית שהוא חצי משרד, חצי מגורים. הייתי לוקח 300 מטר, עושה חצי מזה משרד ואולפן. אני גר ככה. יש לי בבית את האולפן, הנה, פקיד מס הכנסה שתבוא לביקורת. האולפן שלי וגם המשרד שלי הם בבית, זה 2 חדרים מתוך 5, זאת אומרת שההוצאה המוכרת שלי זה, כאילו אני מחשיב כהוצאה, 2 חמישיות, שזה בעצם 40%, אז אמרתי זה פה on the record, שתבוא לחקור אותי, אז זה גם מה שאני אגיד שם. הנה יש תעודות לפני שהוא עבר לדירה, זה ממש, יש פה. חיפשתי מראש דירה שזה יהיה 40%, ואז גם הארנונה מוכרת, וגם השכר דירה מוכר, כי אני עכשיו מכרתי, אז השכר דירה שלי מוכר כהוצאה מוכרת. חלקו. הוצאה עסקית. 40%. 40%. אז אני אומר שהם יהיו מאפשרים את זה, אני הייתי באמת בשמחה, לוקח מקום, עושה חצי משרד, בתוכו אולפן בהכל, זה גם מאוד נוח. אני חיפשתי ליד הבית משרד, באמת, סיפור אמיתי. אני גר בגילו, בירושלים, שכונה שהכל שם עתיק, רציתי משרד ליד הבית. לא מצאתי כלום. לא מצאתי שום דבר שאפשר שיהיה משרד ליד הבית. כלום. יכול לקחת דירה, כמו החנויות מחשבים האלה של העתיקים, קומה שלישית, אתה דופק, וזה לא חוקי. זה לא חוקי. וזה לא חוקי. נכון, כי בעל הדירה לא יכול להזכיר לך את זה למשרד. הוא לא יכול. אסור לו להזכיר את זה למשרד. אבל רגע, למה אני אומר שזה לא... זה יכול לפתור את המשבר דיור. אבל זה ש... במחיר החלטת ממשלה. אני חושב שאין בעיה של היצע. אני, ככל שאני מתעמק במספרים, אני רואה שיש בישראל הרבה מאוד דירות ריקות. הרבה מאוד דירות ריקות. בדימונה. קבלנים לא מצליחים למכור דירות היום. שים לב, כל המבצעי 90-10, כל הזה. איפה הם? בפריפריה. לא רק. כמעט לא רק. או במקום...
אבל, שים לב, בירושלים, משה לא נתראיין, ואמר, למה הוא מאשר כל כך הרבה פינוי-בינוי? שמעת את זה? הוא אמר, מה הדרך שלי לדאוג בגדול, אני קצת אעשה אחרת את מה שהוא אמר, אבל מה הדרך שלי לדאוג שבירושלים תבוא אוכלוסייה שהיא חזקה? אני עושה פינוי-בינוי, מי שיכול, הרי המחירים יעלו, הוא מראש אומר, אני אבנה יותר, המחירים יעלו, מי שיקנה שם זו אוכלוסייה שהיא חזקה, אני מדיר החוצה את האוכלוסייה החלשה. דבר ראשון לא מדיר שום דבר. דבר שני, אנשים מאוד, מאוד כיף להם, מאוד, מאוד קל להם להיות בקיים. כאילו, יש לך עכשיו שולחן קיים, יש לך עכשיו דירה קיימת, גם אם היא קומה שלישית בלי מעלית, באיזה שיכון מגעיל משנות ה-50. זה קיים. עכשיו עושים לך פינוי-בינוי, אתה מראש כבר עובר לשוק הסחירות לכמה שנים. נכון. אתה אומר, רגע, אולי למה שאני אגור בסחירות, נגיד יש לי שיכון מגעיל בירושלים, והבת שלי גרה בבת ים. אולי אני אעבור לבת ים לסחירות לכמה שנים, עד שיביאו לי את הבית מחדש בירושלים. ואז כבר גרים קרוב לילדים, גרים במקום אחר, יוצאים למשהו שהוא חדש. אתה יודע, הרבה אנשים פשוט, שוב, אני חוזר רגע למחירה של הבית. היה לי בית, קניתי, חתמתי משכנתה, הכל לפני 5 שנים. והחלטתי למכור אותו, מכרתי לפני חודש. בדיוק אתמול דיווחנו, היום מדווחים למיסוי מקרקעין. אז אני זוכר בדיוק חודש. ומכרתי אותו כי הבנתי שההון שלי מנוצל בצורה הרבה הרבה יותר טובה, בשוק ההון. כאילו, ספר מה עשית איתו, או שזה נשאיר בינינו? מה זה מה עשיתי איתו? איפה הכסף הלך בשוק ההון? הוא הלך לדבר שנקרא UPRO, מי שרוצה פשוט תגגלו ותראו, זה S&P 500, במינוף פי 3, זאת אומרת כל עלייה של 1% עולה ב3%, וכל ירידה של 1% יורד בנגיד 2.8, משהו כזה. זה בגדול אומר שאם ה-S&P יורד איכשהו ב30 ומשהו אחוז, הכסף שלך נמחק. לא, אבל צריך לקרות ביום אחד. כן. לא, צריך לקרות ביום אחד. למה? מה זאת אומרת? למה יום אחד? כי מה? לא, אם הוא יורד ב30%, לא, זה ביום אחד. אם הוא יורד... ביום אחד. למה ביום אחד? כי זה מינוף יומי. זה לא מינוף חודשי או... לא, אז יום אחד ירד 10%, יום אחר ירד עוד 10%. עדיין אותה התנהגות. בסדר, אז העניין הוא כזה. זה מעולם לא קרה בתולדות האנושות. הירידה הכי גדולה שהייתה אי פעם, הייתה 16% ביום, ובאותו יום אני הפסדתי 37% מהכסף שלי. זה היה לפני 3 חודשים. ואיך ידעת שיום אחרי לא יהיה לך עוד 16% וירד לך עוד? דבר ראשון, אני עובד על פי נתונים ועל פי סטטיסטיקה ועל פי העבר. אני לא... דבר ראשון, אין לי כדור בדולח, לחזות מה יהיה העתיד. לא, אני אומר, פשוט זה שזה ביום אחד, זה לא אומר כלום. זה אומר שאם ה-S&P היום נמצא על 100 ועוד שבוע הוא נמצא על 65, וזה קרה במהלך כל השבוע לאט לאט לאט, ולא עשית סטופ-לוס, אין לך כסף. זה המשמעות. נכון, אבל זה מעולם לא קרה בתולדות האנושות. אתה שוכח את העובדה הפשוטה הזאת. לא, אני משתדל לא לשכוח עובדות שלא היו מבחינה אמפירית בתולדות האנושות. בסדר? עכשיו אם תיפול פצצת אטום על ניו יורק, כנראה הבורסה תירד ב30%. בגלל חשש למלחמה הזה. כמה ירד בקורונה דרך אגב? ירד ב50%, אבל לא ביום אחד. אז מה, היית עושה סטופ-לוס? כאילו מה, לא היית עושה כלום. מה שאומר עליך? תבדוק מה קרה ל-UPRO בתקופה הזאת של הקורונה. איבדתי 70% מהכסף בתקופה, גם אז הייתי מושקע. ושום דבר לא קרה. כי גם העליות הן מטורפות. אני הרווחתי שנה שעברה 100% על הכסף. יש מישהו שמרוויח 100% על הכסף בנדלן, במשהו אחר. רויטל, האוזניים שאתה נפתחות עכשיו, 100% על הכסף, 100% על הכסף, רויטל. נכון, 100%. אני לא יודע אם... בשנה אחת, בשנה אחת. נגיד, זה לא המלצה, זה לא זה, זה הכל למטרות בידור. חוץ מזה, כשם שהייתי בלי הבית לפני 5 שנים, אני יכול להיות בלי הבית עוד 2 כי פתאום נהיה את הירידה המטורפת הזאת שאתה מדבר עליה. ואני אתחיל מחדש, הכל בסדר. כאילו מה ששלי, שלי, מה שלא שלי, לא שלי. ראית? ירדת עליי אוף דה רקורד, לפני שהיית צריך לומר לגבי הכסף, כך. אז הנה אני אומר. השיח האמוני שלנו, הייתה לי שיחה בסופש עם חברים מאוד מאוד טובים, שאמור להיות להם פינוי-בינוי לנכס, והאישה אומרת, אני רוצה לשמור על זה, כאילו לעבור לסחירות לתקופה של 10 שנים, בינתיים יעשו, כאילו נזכיר אותו למישהו, ואז יהיה פינוי-בינוי וזה, ואז בסוף נקבל נכס הרבה יותר שווה. והחבר שלי, הבעל, הוא אומר, לא, אני רוצה למכור עכשיו, אפילו בשווי פחות ממה ששווה הנכס, רק לא להתעסק עם העניין של להזכיר. לא, כן, כאילו, הוא אומר, אני רוצה עכשיו למכור מהר, לקנות מהר, משהו שלי, והעיקר שיהיה לי בית, ושכאילו אני אחיה בבית שלי, שאני מכיר אותו, וכאילו אמרתי לו, לא נעים, כאילו אתה חבר, אבל אני מסכים איתה, והיא צודקת ב100%. תשחרר מהבית, תעבור ל10 שנים לבית שטובך, תגור איפה שאתה רוצה, אחרי זה תקבל את הכסף. דרך אגב, אני עשיתי גם עכשיו חוזה, באמת דירה מקסימה. כמה שנים?
ל5 שנים. למה לא ל10? כי לא רצית או כי... לא, אני אגיד לך מה, כי דבר ראשון, הרבה אנשים אומרים, אין שוק שכירות ארוך טווח בישראל. נכון, רוב בעלי הבית, בן אדם זר ייגש אליהם, הם לא יחתמו איתו לחוזה ל10 שנים. הם אומרים, רגע, מי זה האיש הזה, מי זה פה? אבל אפשר לעשות ביטחונות מאוד טובים. ערבות בנקאית, או צ'ק בנקאי של נגיד 50, 60, 100 אלף שקל, מספיק טוב בשביל, עכשיו צריך לסגור את הכסף הזה, אתה מבין? אתה מבין. צופים. שעושים ערבות בנקאית של 50 אלף שקל, צריך לסגור את הכסף הזה בבנק. לא, זה כסף שהוא כבר אין לך אותו. זה כסף... אין לך אותו עד סוף התאריך. עכשיו, נגיד עוד 10 שנים, יחד עם אינפלציה, אני מקבל חזרה בעצם, לא יודע, חצי מהכסף. אני פה על האולפן הזה, שמתי, הוא גם רצה צ'ק בנקאי, אמרתי, אני לא מוכן לתת. אמרתי לו, קח את הכסף שלי, שים אותו צמוד לביטקוין, ותחזיר לי אותו שנגמר החוזה. כאילו, זה... והוא הסכים? כן. וואלה. כן. אולי גם אני אציע את זה. תציע את זה, ברור, למה לא? למה שהכסף שלך סתם... אבל מה זה אומר? זה אומר שאתה צריך לסמוך עליו מספיק, כי זה לא צ'ק בנקאי. זה אתה נותן לו כסף מזומן. כאילו, אתה נותן לו כסף מזומן, אומר לו, עכשיו תעשה עם זה, למרות שגם צ'ק בנקאי יכול בגדול לפדות מתי שהוא רוצה. כאילו, אין כזה הבדל בין. לא, האמת להביא לו כסף זה עדיף. העברתי לו כסף מזומן, אמרתי לו, שים אותו צמוד לביטקוין. וואלה, הנה, אתה יודע, נתנו פה כמה עצות חינם. וואלה, מדהים, גם אני מקבל את העצה, אני אדבר איתו. זה באמת הרבה יותר טוב. וקבעתם מנגנון לעליית מחיר קבוע? צמוד למדד, הכל בסדר. צמוד למדד, זהו. כן, מדד, מה? כמה זה בזה? 3% בשנה? 4%? לא משנה. לא, אני אומר, זה לא משנה, כי לפי דעתי גם בגלל כל ה-AI והמהפכה המטורפת הזאת, חלק מהמחירים שאנחנו מכירים ירדו. חלק מהמחירים יעלו. אני חושב שהמהפכת רובוטיקה שבאה אלינו בשנים הקרובות, תוריד הרבה מאוד מהעבודות הכפיים, ותהפוך אותם לרובוטיות לחלוטין. אנחנו רוצים לדבר על זה? להפחית את האנשים? כי אני חושב שכמעט כל העבודות בעולם הולכות להיעלם. אני גם חושב. אני חושב שאנחנו ממש בשנים האחרונות של האנושות כפי שאנחנו מכירים אותה. הייתה לי שיחה במתישהו עם הבן שלי על עבודות. הוא אומר, מה אני אעבוד שאני אהיה גדול? כאילו הוא אמר את זה בכזאת מימות של ילד, שלא רציתי להגיד לו, תקשיב, יש מצב שכשתהיה גדול, לא יהיו עבודות. לא יהיו. כאילו זה משהו שאי אפשר להכיל. אני לא יודע להכיל את המחשבה הזאת עדיין. רגע, בוא נפרט. בוא ניקח נגיד כמה סוגי עבודות, ונראה למה הם ייעלמו. כל עבודות, נגיד, שקשורות לבית, כבר היום יש פרוטוטייפ של אילון מאסק, של רובוט שעושה את זה. כל עוזרת הבית, זאת אומרת, בישול, ניקיון, קיפול, כן. סידור הבית, גיוץ, ניקיון, כביסה. אלפרד כזה רובוטי. אלפרד כמו בסדרה... כמו בבטמן. כן. כן, אז כזה. בקיצור, כל הדברים שקשורים לבית יוחלפו. עכשיו, כל המסעדות יוחלפו. פעם אחת צריך שף כזה שיודע לטעום את המתכון המדויק, הוא מלמד את הרובוט, את המתכון המדויק, וזהו, ויותר לא צריך שום צוות מטבח, לא צריך מלצרים, לא צריך כלום. יותר מזה, לא צריך מטבח בבית. יכול להיות שיהיה מטבח מרכזי לבניין, אתה לא פוגש אותו, אתה לא רואה אותו, אתה אומר לרובוט, תביא לי בשעה 2 אוכל, וזהו, תביא לי עוד שעה אוכל, וזהו, כאילו, אתה לא צריך מטבח בבית. והוא יתמחר לך לפי כמה חומר גלם הוא ישתמש. בדיוק. וגם יש פחות, גם אין לזרוק זבל, בקיצור, כל הדבר הזה אין. זה עבודות הכפיים. רויטל חותמת על זה עכשיו, זה היא לקחה. עכשיו, שאר הדברים שקשורים לידע, לטכנולוגיה, לזה, אני חייב לומר לך, קרא לי קטע הזוי לפני 3 חודשים, אחי היה פה בארץ, הוא חטף מחלה, ממש היה על הקרשים, ובלילה הוא התכתב עם ChatGPT, אמר לו מה הוא מרגיש, אומר לו, אין ספק שזה סטרפטוקוק. כאילו, אומר לו, זה סטרפטוקוק, לך תעשה משטח בבוקר, זה, באמת, עשה משטח, אכן סטרפטוקוק. מדהים. אני הלכתי, 3 ימים אחר כך גם אני חליתי, היה לי ברור שזה סטרפטוקוק, הלכתי לרופא, אמרתי לו, רופא יקר, זה סטרפטוקוק, אח שלי חלה, זה, הוא אומר, אבל תקשיב, אין לך את התסמינים, עשיתי גם משטח כזה חינמי שקונים בבית מרקחת, זה לא היה סטרפטוקוק. לא חינמי, הוא יקר. מרשם פרטי, הכוונה, מרשם מהיר. לא משטח מהיר. משטח מהיר, כן. עשיתי, לא היה סטרפטוקוק, אחרי 3 ימים, אמרתי לרופא, תקשיב, אולי נעשה משטח כזה של קופת חולים כמו שצריך, עשינו, לקח לו 5 ימים לחזור, והתגלה בדיעבד שזה היה סטרפטוקוק. זה כי אין לך את הטריק של אמא שלי. אמא שלי תמיד שהיה כזה דבר, הייתה עושה לנו גם את המהיר, אבל גם באותו רגע אתה אומרת לרופא, תעשה לו עכשיו משטח, גם מהיר וגם רגיל. אז ביקשתי גם את זה, ואז כבר לא הייתה מעבדה, וכבר קשקושים וזה. בקיצור, ה-GPT כל כך חכם, כבר היום, שהוא מייתר חלק מהרופאים, שהוא מייתר חלק מהביקורים בבית המרקחת, שהוא מייתר את כל הדברים האלה. ודברים כמו תוכן, ייעוץ משפטי, אתה יודע, ייעוץ משפטי, פנה אליי חבר, ביקש שאני אעבור על חוזה שכירות שלו, כי אני גם עורך דין. אמרתי לו, תקשיב, לך ל-ChatGPT, תזרוק שם את החוזה, הוא ייתן לך 5 הערות. תבקש 5 הערות.
תקשיבו, הוא אמר, הדבר הזה פוצץ את המוח. וזה בלי שהוא יודע לכתוב פרומפטים נכון. בלי שהוא יודע להשתמש ביכולות האמיתיות. זהו, הוא רק אומר לו, תן לי 5 הערות על החוזה שקיבלתי מבעל הבית. בדיוק. בום. שוגע לגמרי. ועכשיו זה מחליף הרבה מאוד מעורכי הדין. זה מחליף רופאים. עכשיו זה מחליף גם, עכשיו זה גם מחליף צווארון לבן, את כל המקצועות כאילו ההיי קלאס, וגם מתכנתים כמובן, וזה גם מחליף... צלמים. הראיתי לך עכשיו שעשיתי תמונות לעצמי ב-AI. עשית בוק. עשיתי בוק. ואיך עשיתי אותו? הצטלמתי אני באיזה חדר עם קיר לבן, בתמונות הכי לא פוטוגניות בעולם, ויצא לי מזה בוק. תמונת הפרופיל שלי עכשיו פה ביוטיוב, בערוץ שאתם רואים את הסרטון הזה, לא, שזה בערוץ החדש, לא זוכר, באחד הערוצים ביוטיוב, זה, גם באינסטגרם שלי, זה תמונה AI יצא. עכשיו אני הסתכלתי על זה ואמרתי, אוקיי, יפה, נחמד, אבל כאילו, זה נחמד כמו תמונה שצלם צילם אותך, זה לא יפה, או נחמד כמו תמונה שלקחת לבד בבית, שצילמת לבד בבית. נכון. ועכשיו, למה עשיתי את זה? אפילו לא עשיתי את זה משיקולים של כסף. פשוט אמרתי, מתי אני אפגוש צלם, שיקח אותי עכשיו וזה, ואני חייב להכתיב כבר את התמונה, יש לי תמונה שנראית נורא. אמרתי, טוב, נו, מה אני אעשה? ואיך עשיתי את זה? אני לא יודע לכתוב פרומפטים עד כדי כך להגיד לו, אמרתי לו, תשמע, תראה תמונות שלי, הבאתי לו, כאילו אימנתי מודל על עצמי, ואז העליתי לקלוד, אמרתי לו, קח תמונות שלי מהאולפן, תכתוב לי פרומפט שמתאים לפלוקס, שכאילו אני צריך לכתוב לו איך לעשות את זה, כתב לי את התמונה, הבאתי את זה לו, זהו. אחי, זה נראה כאילו צילמתי את זה באולפן פה. זה נראה כאילו צילמתי את זה, עם התאורה שמתאימה לפה, עם הצבעים שמתאימים לפה, יש אפילו כאלה שהוא שם את הריבועים האלה שיש לי מאחורה, גם את אלה הוא הוסיף כאילו בחלק מהתמונות, זה ממש מדהים. אז גם צלמים, צלמי חתונות יהיו רובוטים שיבואו עם מצלמה, או אפילו שיהיה להם מצלמה בעיניים, בזה של הרובוט. הם לא צריכים מצלמה... אחי, המחשבה שלי, לא יהיה בכלל רובוט כזה, יהיה מצלמה שאם נמצאת למעלה, בכמה פינות בזה, הכל מצולם מכל הזוויות שאפשר. ובסוף מג'נרט לך. זהו, עורך לך את זה לבד, זהו. ממש ככה, למה צריך להביא רובוט? שים מלא מצלמות בכל מקום, וזהו, והכל יוצא לך כמו שצריך, אין יותר צלם חתונה. עכשיו כל הקטע של תוכן, נגיד מורים וזה, אז יכול להיות שרובוטים ילמדו, או שפשוט הילדים יצפו בסרטונים, או שהם יעבדו מול AI, או שבכלל, לא יודע. אבל שוב, זה הופך את כל העולם שלנו, את כולו לפנאי. את כולו, כי כנראה לא יהיה שום דבר ש99% מהאנשים יכולים לעשות יותר טוב מהרובוט. לא יכלו לבשל יותר טוב מהרובוט, לא יכלו להתייחס לחוזה משפטי יותר טוב לנקות יותר טוב מהרובוט. לא יכלו כלום. גם המקצוע העתיק בעולם לדעתי ייעלם. אני אמרתי שלא, כי אנשים ירצו אותנטיות. אני חושב שגם זה ייעלם, ממש מהר. אולי אפילו לפני שאר הדברים. רגע, נגיד עוד כמה דברים שכבר נעלמו ואולי לא שמנו לב. מוניות בסן פרנסיסקו ובקליפורניה, הרבה מהם, זה נקרא ויימו של גוגל, או המונית החדשה של טסלה. שכל המניה של טסלה נראה לי כאילו מחכה לראות אם הדבר הזה מצליח או לא. זאת אומרת, אתה פשוט נכנס למונית, היא לוקחת אותך בגרושים, זהו, בלי נהג מונית שמקשיב לגלי ישראל. ואז לא צריך להחזיק אותו. ברור. דרך אגב, אני... תדמיינו, תהיו איתי. תחשבו על התרחיש הבא. נכון, רחובות תל אביב, שיש חניות משני הצדדים, וזה מכוער. כי כמה פרארי יש, וכמה פיאט פונטו 95 יש. אז הכל יתפנה. כי אנשים לא יחזיקו רכב צמוד. הרי הרכב משמש אותנו, מה, לשעה ביום? שעתיים? נגיד אלה שנוסעים הכי הרבה. 4 שעות ביום. שער היום. מה? שער היום, 20 שעות הנוספות, הרכב הזה עושה. ולכן אנחנו נוסעים, אתה נוסע לא נגלה, אבל רכב די יפה ונחמד, לא תשמח לנסוע במרצדס, S-קלאס, הכי טובה שיש. וואו, הייתי הכי שמח בעולם, עזוב אותי. רגע, בלי לנהוג. עזוב אותי מסוג הרכב, הייתי הכי שמח בעולם. אני חשבתי פעם להביא נהג, כי המשרד שלי, שבדיוק אנחנו מפנים אותו בעומר, כי אנחנו עוברים למרכז בחברה בריגו, אז הוא בעומר. ואני צריך לנסוע לעומר כל הזמן. כאילו אז גרתי בבאר שבע, הקמתי את החברה, קיצור, בדרום. וזה נסיעה של נגיד שעה ורבע, שעה ו20, שעה וחצי כל כיוון. בוא'נה, עכשיו אמרתי, אני מביא נהג. ואז אמרתי, טוב, אני מביא נהג, אבל מה הוא עושה כל היום? לא נעים לי, כאילו, לא נעים לי מהנהג, שמה הוא עושה כל היום? כאילו, מגיע, אני יוצא ב8 בבוקר מהבית, חוזר ב10 בערב לבית. מה הוא עושה בזמן בין לבין? אז תחשוב, שאתה לוקח מרצדס S-קלאס, בלי נהג, גם אין לה הגה, ואתה יכול לשבת גם עם הגב לכיוון התנועה, כדי שאם תקרה תאונה חס וחלילה, למרות שב-AI כמעט לא קורות תאונות, קורות נגיד... פחות מבני אדם. 1 חלקי 100 או 1 חלקי... מה? כמה אנשים נהרגו עד היום מ-AI? ממכוניות AI? קורה פחות לא, זה לא פחות. זה בסדרי גודל. נכון. כמה? אני חושב שנהרגו בקליפורניה 5, והם כבר נסעו איזה 20 מיליארד קילומטר, משהו כמו להקיף את כדור הארץ 400 פעם. כאילו,
בוא, אנשים לא נהרגים כמעט מ-AI. נכון, זה מאוד מצער, אבל סטטיסטית, הרבה מאוד אנשים שהיום בבתי חולים, או היום בקברים, לא ימותו. אתה מקבל את ה-S-קלאס, אתה מקבל את ה-S-קלאס שמגיע עד אליך הביתה, אתה גם אומר, האם אתה מוכן לחלוק אותה עם עוד מישהו או לא? אם אתה חולק אותה עם עוד מישהו, אז בעצם אתה משלם חצי מחיר, או אפילו רבע מחיר, אם אתה חולק אותה עם עוד שניים, ואתה נוסע עד המקום שאתה צריך להגיע אליו בתל אביב, תוך כדי שאתה נהנה מקרוסת אור, בשכיבה. מה? ישן. אתה יכול לגור, עובד. אתה חושב שזה יחזק את הפריפריה. אתה יכול לגור ממש רחוק מהעבודה, ובימים שאתה באמת צריך לדבר במשרד, אז אתה בשש בבוקר כזה יוצא מהמיטה, שוכב שם בספה הזאת, ומתעורר שעתיים לאחר מכן. בוא, יותר מזה, מטוסים. יהיה מטוס שטס לבד. רגע, וכל הנתיבים של איפה שהחניה כרגע חוסמת בתל אביב, שחונים משני הצדדים, ויש כביש כזה צר, פתח לתלת מסלולי. כי עכשיו שלוש מכוניות של AI יוכלו לנסוע אחת ליד השנייה, באותו כביש בדיוק, כי לא תהיה חניה, לא יצור בחניה. וכל מי שבונה עכשיו בתים חדשים, עם שתי חניות לדירה וזה, זה יהיה מקומות שיש שם מחסנים, לא יש שם כלום. אנחנו לא נצטרך את כל החניות האלה. כן צריך מחסנים, זה כאילו שאלה שאתה אומר לעצמך, אני צריך את כל הדברים האלה, לא צריך אותם, העולם הולך להיות, אני לא הצלחתי למצוא עבודה אחת, שמישהו הצליח לשכנע אותי, שהולכת להישאר כמה שנים היום. עבודה אחת, לא הצלחתי למצוא. איפה כן, וזה בהמשך למה שדיברנו קודם, איפה שמוקדי הכוח. אני לא רואה איך מחליפים את משרדי הממשלה ב-AI, בישראל לפחות, שההסתדרות כל כך חזקה, אני לא רואה איך הדבר הזה קורה. כן, יהיה בלמים. ושם, זאת אומרת, עובדי המדינה, אצלם אני רואה בסוף שיצליחו להישאר שזה אבסורד, כן? כל העולם מתקדם, בסוף שם אתה תקבל שירות, ייקח לך 40 שנה. שמעתי שיחה אצלך של מייקל אייזנברג, שהוא מדבר על זה, על חוסר היעילות של המגזר הציבורי בישראל. ודניאל שרייבר, מנכ"ל של למונייד, חברה שגדלה פי 2 בהכנסות, ופיטרה עובדים. 50%. פחות 50% עובדים, יותר 100% בהכנסות. אז היה... משהו משוגע. אין חברות שגדלות בהכנסות, ויורדות בכוח אדם. זה לא עובד, זה עובד הפוך. אז הנה, אתה רואה שבייס 44 עכשיו, של מאור שלמה, עשה אקזיט, חברה שהוא הקים לבד, כתב את רוב הקוד שלה ב-AI, מכר אותה עכשיו ב$80 מיליון לוויקס. משהו מדהים. והכלי הזה מאפשר לך לייצר אפליקציות לבד. דרך אגב, האיש הזה לא יוכל כנראה לעשות שום דבר עם הכסף שלו עוד 10 שנים שאני ואתה לא נוכל לעשות. כי לא יש שום ערך לכסף כנראה. בקיצור, אנחנו הולכים לעולם שיש לו מלא דברים טובים, ויש בו מלא דברים טוטליטריים, כי בעצם אם לא נוכל לעבוד, כי לא נוכל לתרום שום דבר, הכסף יגיע מהמדינה. ואם הכסף יגיע מהמדינה, נהיה פה במקום טוטליטרי ודי מפחיד, אז זה ככה, אוטופיה עם דיסטופיה ביחד. אז סליחה על הסיום באקורד הצורם. אתה אופטימי? כן. אבל בגלל אמונה, לא בגלל... זה היה כן מאוד... לא, זה היה כן. אני בטוח שאנחנו נמצא דרכים לא להיות מדינה טוטליטרית, ואני בטוח שנמצא אולי איזה מודל שמצד אחד מאפשר לאנשים להתפרנס איכשהו, כי שוב, לא היה לנו מה לתרום אחד לשני, ומצד שני לא הופך את הכל נשלט על ידי הממשלה בצורה כמו אח גדול. אז לקראת הסיום, משהו שחשבתי להתחיל את אותה שיחה, אבל בא לי לדבר עליו גם, איך זה להתפרנס מזה שאתה כבר עובד רק בפודקאסט? האמת זה ממש סבבה. זאת אומרת, יש... אתה ממש חי מזה, היית מורה, אתה כבר לא מורה, אתה כבר לא... אין לך עוד מקורות הכנסה, חוץ מעל המשמעות. נכון. האמת היא שתראה, שוק התקשורת בישראל הוא בכלל מנוון, ויש בעיות מאוד גדולות בתחום של פרסום, כי בעצם פרסום זה המודל שמחזיק בדרך כלל תקשורת. אבל אני אמרתי, יאללה, בוא נלך על מודל של דיילי ווייר. דיילי ווייר בעצם יש להם קהילת מנויים. כן, קהילת מנויים. מי שלא יודע שדיילי ווייר זה בן שפירו, אז הוא כבר לא איתנו. לבן שפירו יש קהילת מנויים מאוד גדולה, והם בעצם מחזיקים את הדיילי ווייר באוויר, חוץ מאשר הפרסומות. שבארצות הברית זה שוק הרבה פחות מנוון. וזה מה שעשיתי, בעצם ביקשתי מהציבור גם לתמוך, גם לקבל תכני פרימיום, גם בעצם להיות חלק מקהילה, יש לנו קבוצת וואטסאפ, יש לנו זומים פעם בשבוע, אנחנו קהילה לומדת, יש מלא דברים נחמדים, ואנשים מצטרפים בהמוניהם, אני חייב לומר. אז החלומות שלי לתקשורת גם הולכים וגדלים, זאת אומרת, אנחנו מתחילים לעשות הפקות מחוץ לאולפן, כל מיני דברים שקשורים לסושיאל, קשורים לסרטונים, ומנסים להגדיל את ההשפעה כמה שיותר, בשביל שהכסף של האנשים בעצם יושקע בצורה הכי משמעותית והכי יעילה שאפשר. אם אתה מנסה להגיד איפה הדבר הזה נמצא עוד 2 מהיום? אני לא יודע, בגלל ה-AI אני לא יודע להגיד, אני מקווה שאנחנו נמצאים ביותר מנויים, יותר השפעה, ומתחרים בערוץ 14, לא רק
עשירית מהאזנות של ערוץ 14, אולי אפילו מגיעים לערוץ 14. אז כן, הנבואה שלי, שניתנה לשוטים לגמרי, אבל אני חושב שאנחנו נראה דעיכה עצומה של ערוצי התקשורת רגילים, כולל ערוץ 14. ערוץ 14 יהפוך להיות עוד פודקאסט כמו הפטריוטים, יהיה עוד על המשמעות, בסדר? זה יהיה זה. בסוף, איך הצלחת, יכול להפוך להיות אחד מגופי התקשורת הגדולים. זה נשמע מצחיק שאני אומר את זה, כי אני עומד היום על פחות מ-6,000 עוקבים בערוץ. דרך אגב, אם לא עשיתם עוקב, אז עכשיו בסוף הפרק זה הזמן. אבל יש מצב שזה עוד שנתיים מהיום הופך להיות אחד מערוצי התקשורת הגדולים. זה תקשורת במרכאות, אני אומר, כי זה כבר לא יהיה תקשורת כמו שאנחנו מכירים. זה יהיה עוד ערוץ שאתה צורך במידע. כן, ואנחנו נצטרך, שנינו, עד המהפכה האמיתית של AI, להשתמש בכמה שיותר כלי AI, כדי למקסם את התוכן. לגמרי. היה לי כיף. גם לי. אני לא עושה לך שאלות סיכום, כי כבר ענית עליהם לפני כמה חודשים, זה לא... יאללה מכבי, אתה פה מאוד קרוב לבלומפילד. אצלנו תמיד יישארו בית"ר. היה לי כיף, אחי. תודה. דן בנו.